בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אצטרה, ממשיך. בעזרת השם עברנו עוד שנה, ואנו מתחילים שוב, בעזרת השם, בתחילת ספר בראשית. מה העניין? לחזור שוב על כל הפרשיות שכבר למדנו. ונסביר בסיפור, בעזרת השם. יהודי, תלמיד חכם, לומד כל היום בכולל. חלה רחמנה לצלן בר מינן במחלה הנוראה. אחת מתופעות הלוואי הייתה שיתוק בחלק מגופו. הכל נפל עליו כרעם ביום בהיר. ההתמודדות הייתה נוראית, ובית החולים סיפק לו פסיכולוגית שתסייע לו, תעודד אותו. במפגש הראשון היא שאלה בעדינות, איך אתה מקבל את המצב? מה קורה? הוא ענה לה, אני יודע שיש בורא לעולם שמנהיג את עולמו. כשם שיש שכר, יש עונש. מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, יודע שכמו שמקבלים מתנות, כך אפשר להיענש. מחלה יכולה להיות עונש וכפרה על החטאים של האדם, או שהיא מתנה, איסורים של אהבה, לזכך ולרומם את האדם. הפסיכולוגית האתאיסטית לא בדיוק אהבה את דברי האמונה התיאורים האלו ואמרה, כל אחד והאמת שלו. אמר לה תלמיד חכם, אין משפט שקרי יותר מהאמרה הזו. אמת יש רק אחת. תגידי לי, עכשיו יום או לילה? היא ענתה לו, עכשיו יום. הוא אמר לה, ואם יבוא בן אדם ויגיד לך עכשיו, זה לילה? האם תגידי לו, כל אחד והאמת שלו? אוקיי. למחרת, הטיפול נמשך והוא אמר, וואו, תביטי מהחלון, יש שם מטוס ענק, מלא נוסעים, ואני רואה שתא הטייס ריק. אין טייס. היא הסתכלה מהחלון, היא לא ראתה כלום, אין מטוס. היא התחילה לדאוג שהוא מתחיל להיות מהזיות. הוא אמר, בוא, מה קרה? למה את נראית כל כך מודאגת? היא אמרה, כנראה שהמחלה הרבה יותר חמורה ממה שחשבנו, וצריך לרשום לך כדורים נגד הזיות. הוא חייב, הוא אמר, רגע, רגע, רגע. כשאני אומר לך שיש מטוס ללא טייס, אני צריך כדורים נגד הזיות, אבל כשאת אומרת שעולם שלם, עם כל מה שבו מתנהל ללא טייס, על זה לא צריך כדורים. היא נבוכה ואמרה, אתה צודק. אין מצב נורמלי לחיות ללא אמונה בבורא עולם. ואם יש מצב, זה מחלה. אין מצב נורמלי לחשוב שבאנו לעולם ללא תכלית, אלא רק להעביר את הזמן בכל מיני מצבים שונים. ולכן, בכל שנה אנו חוזרים ולומדים, בראשית ברא אלוקים, יש בורא עולם ויש תכלית, ואסור ליפול לאבלי הזמן ולמרוץ מטורף של מסלול עכברים של כיכר ללא מוצא. בעזרת השם שנזכה להפנים את האמונה הפשוטה בבורא עולם, עולם כה מושלם, בורא כה מושלם, והאחריות האישית והכללי של כל יהודי זה להבין שלא אנחנו חוזרים כרגע לאותה נקודת התחלה, אלא אנחנו במצב הרבה יותר גבוה בנקודת התחלה ששונה ממה שחשבנו. נחת רוח כלל ישראל, פרשת בראשית.